אז מה קורה חברים? כאן איתן ואני פותח עכשיו חבילות. סנטרבק, אריקסן, המדינה של אריקסן, לליגה, וקריסטנסן, 83, מחבילה של 75 פלוס. זה טוב. יצא לנו פה חבילה ממש גרועה, אבל זה טרייד, אז אתם יודעים, אני אקח את הטרייד, אני אמכור את זה. חכה, יש לי פה רר מגה פק, 30 שחקנים. בחורה, סנטרבק, קנדאית. מיליל 83. נקווה שזה גם טרייד, ואני אקח את זה אם זה טרייד. יופי, זה טרייד. ועכשיו, החבילה הכי טובה, 87 פלוס או הירו או אייקון. שחקן אחד. אוקיי, לא יצא לי לא הירו לא אייקון. CDM, גרמניה. סענו. 80, איפה הפלוס? איפה הפלוס? אולי מישהו בא איתך? לא, נכון, זה שחקן אחד. טוב, לא יצא לי טוב, אבל שיהיה. מה זה הטרייד?